צהריים טובים, אנחנו היום נלמד את הנדנד ההרמוני. כלומר, אנחנו מנסים לפתור את בעיית הקפיץ שמבצע תנודות קטנות. אז באופן מקרוסקופי זה משהו שלמדתם במכניקה 1. אתם יודעים שאני מוציא את המסה הזאת משיווי משקל, הוא יתחיל לעשות תנודות מחזוריות, גם שהתדר שלהם נקבע על פי קבוע קפיץ. השאלה הראשונה שניתן לשאול, אוקיי, זה גוף מקרוסקופי וזה קפיץ, וכשאני מוציא את הגוף הזה מחוץ לשיווי משקל, אז הכוח הולך ליניארית עם הקורדינטה. כשחושבים על זה, למה זה צריך להיות ליניארי? כי זה תזוזה קטנה משיווי משקל. ואז השאלה הראשונה שלנו, האם בכלל יש משהו כזה נדנד הרמוני בעולם מיקרוסקופי שבהם אנחנו נוכל למצוא אפקטים קוונטיים? והתשובה היא שכן. דוגמה אחת היא מולקולה דו-אטומית, שבה הפוטנציאל בין האטומים נראה משהו כזה, כפונקציה של R, זה הפוטנציאל הדו-אטומי. R זה המרחק בין האטומים, והוא הולך ככה מכיוון שבמרחקים מאוד מאוד קצרים החלקיקים לא רוצים לעלות על אחד על השני, אז הם דוחים אחד את השני. זה בגלל שהאלקטרונים שהם יהיו קרובים הם יגידו לא תודה, אנחנו לא רוצים לעשות, אלקטרון אחד לא יכול לעלות על השני, אז הם דוחים ולכן הנגזרת פה שלילית. לעומת זאת במרחקים ארוכים הפוטנציאל בין הגופים הוא קבוע, שאותו אני קובע כאפס. אבל לעומת זאת אנחנו יודעים שאטומים מתחברים למולקולות, אז מן הסתם יש איזשהו נקודת שיווי משקל, ואכן יש לאטומים שונים, A2 זה רק דוגמה, O2, Cl2, A זה בשביל אטום, ואז יש לנו באופן כללי פוטנציאל שהוא לא ליניארי. כשפוטנציאל הוא לא ליניארי, אנחנו לא יודעים לפתור אותו במדויק, לא מכניקה קוונטית ולא במכניקה קלאסית. אבל אנחנו מבינים שאם האנרגיה של המערכת הזאת היא קטנה מספיק, אז את הפוטנציאל הזה אני יכול לקרב סביב המינימום שלו בפרבולה. והפרבולה הזאת זה קירוב לפוטנציאל האמיתי, והפרבולה הזאת היא אומר שהפוטנציאל הולך כמו המרחק בריבוע סביב נקודת שיווי משקל, אז הנקודה הזאת זה השיווי משקל. ואז אנחנו יכולים למצוא את רמות האנרגיה של החלקיק בפוטנציאל המקורב הזה. וכמו שנראה בהמשך, הרמות אנרגיה הן בערך במרחקים שווים אחד מהשני. זו תכונה מאוד מיוחדת של הפוטנציאל הריבועי הזה. ואז אנחנו, והרמות האנרגיה האלה יתארו את המערכת הזאת בצורה מצוינת, כל עוד שהאנרגיה לא גבוהה, לא גבוהה באופן יחסי לדבר הזה, כלומר, האנרגיות האמיתיות יהיה להם איזו סטייה קטנה מהקירוב הזה שאני עושה לפוטנציאל, וככל שאני אעלה באנרגיה, הסטיות ילכו ויעשו יותר גדולות, ואז הפוטנציאל עצמו יותר מסובך. דוגמה אחרת לסוג כאלה של תנודות קטנות, עכשיו מה זה מתאר באופן קלאסי? זה מתאר את התנודות של האטומים אחד לעומת השני. זה מה שאנחנו מתארים באופן קלאסי, שהם נעים סביב שיווי המשקל באיזשהו זמן מחזור שתלוי במשיכה ביניהם. באופן קוונטי, מה זה אומר? זה אומר שיהיה לי איזה שהם רמות אנרגיה שקשורות לויברציות האלה, ורמות האנרגיה האלה הולכות להיות מקוונטטות, כי אנחנו בשיעור קוונטים, ואנחנו רוצים למצוא את הרמות האנרגיה האלה ואת פונקציות הגל שמתאימות לכל אחד מהרמות האלה, זה המטרה שלנו. הבעיה הזאת של תנודות קטנות סביב שיווי משקל קיימת בכמעט כל תחום בפיזיקה. אז פה לקחנו את זה בעצם מעולם הפיזיקה האטומית או כימיה, קשרים בין אטומים, אבל תחשבו על שריג. נגיד הכיסאות האלה זה שריג ואתם אטומים על השריג, ואתם עושים אינטראקציה ועכשיו קר, אתם שותקים ואתם לא זזים, אבל אנחנו מעלים את הטמפרטורה, אז תתחילו לעשות תנודות קטנות בשיווי משקל. והתנודות הקטנות האלה, זה אומר שאתם זזים טיפה קצת סביב השיווי משקל שלכם, ואלה מתוארות על ידי קירוב הרמוני,
כלומר, אתם נמצאים במינימום של פוטנציאל, אתם לא זזים, ואז ככל שהטמפרטורה תעלה, בסוף השיעור תלכו לברוח החוצה, כמובן, האינטראקציות הופכות ללא ליניאריות באיזשהו זמן, כשהאנרגיה גבוהה יותר, שמחכה לכם האוכל בחוץ, אז... אבל מה שאני מנסה להגיד בזה, שאם אתם לוקחים שריג שמורכב מאטומים, והשריג נמצא בטמפרטורה מספיק נמוכה, וכל אטום זז טיפה קצת מסיבור לשיווי משקל שלו, זה בעצם אפשר לקרב את זה בתנועה, תנועה שהיא מתאימה לתנועה סביב שיווי משקל, ובקירוב מעולה לתנועה של כזה קפיץ, ואז יש רמות אנרגיה וכדומה, ועכשיו אנחנו מתארים את זה באופן קוונטי. בנוסף לכל הסיבות הפיזיקליות האלה, זו אחת הבעיות היחידות שאנחנו מסוגלים לפתור במדויק. אז אם יש כבר איזושהי בעיה שאנחנו מסוגלים לפתור במדויק, כדאי לפתור אותה במדויק. זה אותו דבר היה עם ה... באופן קלאסי, פתרנו את הבעיה הזאת במדויק, זה אפילו נעשה בתיכון, אז זה כנראה מאוד קל. אז גם זה יהיה שיעור מאוד קל. אבל אנחנו כבר ראינו שבאופן קוונטי, שהיה לנו את הפוטנציאל הזה. מצד אחד הצלחנו להגיע לאיזה תובנות, אבל לא מצאנו במדויק את רמות האנרגיה כאן בפנים, כי היינו צריכים לפתור את זה בשיטה גרפית. אז אפילו בעיה פשוטה כזאת, אנחנו לא מסוגלים, אז הנה עכשיו אנחנו נפתור בעיה שאפשר לפתור מ-א' עד ת' במספר דרכים ולקבל הרבה תובנות. אז הבעיה שלנו היא, הבעיה הזאת היא, אני רוצה לפתור את משוואת שרדינגר הבלתי תלויה בזמן. אז יש לי המילטוניאן, H, פאי N, וכבר פה אני משתמש ב-N, N הוא יהיה המספר הקוונטי שיתאר את רמות האנרגיה, N הוא יהיה בדיד, והוא ייתן אינדקס לרמות האנרגיה EN, את רמות האנרגיה האלה EN, אני מחפש, ואני מחפש שזה הערכים העצמיים, ואת הפונקציות העצמיות פאי N, אז לכל אנרגיה מתאימה איזה פונקציות גל. המילטוניאן שלי בבעיה הזאת זה פי בריבוע, פי עכשיו זה כמובן אופרטור, מינוס I, H, D, D, X, פלוס חצי M, אומגה בריבוע, X בריבוע. אז הדבר הזה זה הפוטנציאל, ואומגה זה התדר הקלאסי של האוסילטור שלי, זה כמובן תלוי בעוצמת הקפיץ שעומד לרשותי. אתם אולי רגילים ש-M אומגה בריבוע פעם נקרא K, אבל אנחנו נרשום את זה בצורה הזאת. אז אנחנו רוצים לפתור, להציב את משוואת, את המילטוניאן הספציפי הזה במשוואת שרדינגר ולמצוא את המצבים העצמיים. במפורש הדבר הזה נראה, אז בואו נכתוב את זה במפורש, אז דבר ראשון, שתי M, M גדול ו-M קטן זה יהיה אותו דבר, באופן שרירותי לחלוטין, פלוס חצי M, אומגה בריבוע, X בריבוע, פאי N של X, EN, פאי N של X. גמר את הקריירה שלו. לפתור כאלה משוואות יש... מספר שלבים שהם כלליים שכדאי לעשות אותם תמיד. דבר ראשון שאנחנו רואים פה, אנחנו רואים פה בלגן, יש פה יותר מדי סימונים, יש את H-bar, קבוע פלנק, המסה, אומגה וכולי. אז הדבר ראשון שכדאי לנסות לעשות תמיד בפתרון כאלה משוואות דיפרנציאליות, זה לעבור לאיזשהם יחידות חסות מימד, ככה שלא יצטרך לסחוב איתי את כל הסימונים האלה לאורך כל הדרך. אז השלב הראשון זה... יחידות חסרות מימד, או משתנים חסרי מימד. ועל ידי התבוננות במשוואה הזאת, מה שכדאי להסתכל עליו, זה הגודל הזה. בבעיה שלנו יש שלושה פרמטרים, H בר, M ואומגה. זה פרמטרים שהם נתונים, קבועים, H בר על ידי הטבע, מסה ואומגה על ידי הבעיה הספציפית שעומדת לרשותנו. וכיוון שיש שלושה, אז אתם יודעים שמשלושה פרמטרים פיזיקליים שיש להם יחידות, אני תמיד יכול לבנות
כל גודל, לדוגמה כמו את X ו-Y, ולכן הגודל הזה זה פשוט גודל שיש לו יחידות של 1 חלקי אורך, ולכן Y הוא חסר יחידות. אבל אם אתם לא מאמינים לי, אז בואו נבדוק מה היחידות של Y. זה מסה, התדר זה, יש לו יחידות של זמן. ו-H bar יש לו יחידות של אנרגיה כפול זמן. ואז אתם רואים שהמסה מצטמצמת, T בריבוע מצטמצם איתי, ואני נשאר פה עם 1 חלקי X בריבוע, אבל בגלל השורש הזה זה 1 חלקי X, ולכן Y הוא חסר מימד. וזה אומר שזה הדבר הזה, זה סקלת אורך. זה איזשהו סקלת אורך של הבעיה, והסקלת אורך הזאת באמת תקבע לי, מה, אנחנו כבר יודעים משהו בלי לפתור כלום. אנחנו יודעים שפונקציות הגל האלה באיזשהו מובן, האורך שלהם יהיה מהסקלה הזאת. אז הסקלה הזאת תקבע כמה רחוק, פחות או יותר, פונקציות הגל האלה לא יתאפסו. עכשיו, לפני שאנחנו פותרים, אנחנו יכולים לדעת עוד דברים. אז פה זה זיהוי של סקלת האורך. כן. זה קל לראות, כי אתה יודע, שוב, אתה יודע שמסה, תדר וזה אנרגיה, אז אתה יכול לשחק עם זה. זה לא ניחוש, זה פשוט הגדרה. הייתי יכול לשים פה כפול 2 אם אני רוצה, זה לא חשוב אם זאת השאלה שלך. כן, ועכשיו אני מגדיר את Y. ועכשיו אני אהפוך את המשוואה הזאת למשוואה עם Y. זה הכל. לא שום דבר יותר עמור. לפני שנעשה את זה, אנחנו יודעים עוד הרבה, אז אנחנו יודעים עכשיו את סקלת האורך של הבעיה, אבל יודעים עוד הרבה מאוד דברים. אם זה הפוטנציאל שלי, אז לדוגמה אני יודע משהו על, וזה צריך להיות סימטרי, אני יודע משהו על מצב היסוד. אני יודע כבר שמצב היסוד צריך לראות משהו כזה. את זה אני יודע מהניסיון שלי, אנחנו נוכיח את זה בהמשך. למה אני יודע שזה צריך לראות ככה? קודם כל, הפוטנציאל, כמו שהסברנו בשיעור הקודם, הוא סימטרי. פלוס X ומינוס X זה אותו דבר, ולכן הפתרונות הם או זוגיים או אי זוגיים, ואלה הפתרונות הזוגיים. זה המצב היסוד, זה הפאי, נקרא לו בסופו של דבר זה פאי 0 של X, שאני מצייר פה גם את הפוטנציאל וגם את מצב היסוד. אתה צריכה להיות יותר הסתברות שהוא יהיה בתוך באמצע ולא בקצוות. ולכן ציירתי פה במרכז, הוא נמצא כאן יותר מאשר בקצוות, כי הוא נמצא כאן, הוא חודר לאזור הזה, והוא חודר והוא דואך, עד אינסוף, כמובן, הסיכוי למצוא אותו באינסוף, פה או פה, הוא קטן מאוד, אבל הוא עדיין חודר פה, וכמובן שאתה חודר פנימה, אתה, זה, ככל שאתה מגיע למצב יותר רחוק, האנרגיה פה עולה, האנרגיה הפוטנציאלית עולה, ולכן מבחינה אנרגטית הוא לא אוהב להיכנס יותר מדי, אבל הוא עדיין מצליח, את זה ראינו כבר בפוטנציאל שהוא היה מרובע, וזה האזור שהוא אסור קלאסית, ככל שהוא מתרחק פה, מכיוון שהוא נכנס לאזור שבו באופן קלאסי יש לך איזושהי אנרגיה פה והוא יכול, הוא תחום. הוא נמצא פה במרכז יותר, החלקיק הקלאסי נמצא פה במינימום של הפוטנציאל, זה מצב היסוד שלו והאנרגיה שלו היא אפס, אבל לא ייתכן שתהיה פונקציית גל שתהיה כולה מרוכזת בנקודה, כי אז יקרה משהו מאוד מוזר, במיוחד לפי בריבוע, האנרגיה הפוטנציאלית שלו תהיה אפס, אבל אם היא תהיה מרוכזת פה, האנרגיה הקינטית שלו תהיה אינסופית, זה אתם יכולים לראות באופן מיידי, כי הנגזרת של דלטה פונקשן, תהיה לך עוד דלטה פונקשן, ואז אתה תהיה בצרות, וזה גם קשור ליחס אי ודאות, אז אתה לא רוצה להיות ממוקם, כדי שהדלטה פי שלך, האנרגיה הקינטית תהיה סופית, ולכן יש לך משהו מרוח, ומספר האפסים של הפונקציה הזאת הוא לא קיים, בגלל שאני מדבר פה על מצב היסוד. ואחרי זה אני מצפה גם שככל שאני אעלה, אז זה יהיה פאי 1. אז בפאי 1 הוא גם יחדור לאזורים האסורים, אולי הוא יחדור טיפה יותר, כי האנרגיה שלו יותר גדולה,
הוא יהיה לא סימטרי סביב האפס, שזה הנקודה הזאת פחות או יותר, ויהיה לו פיתול, ובגלל שיש לו פיתול, האנרגיה הקינטית שלו יותר גדולה, אז מהמצב היסוד הזה. אז הוא איזוגי, לכן הוא הולך ככה. ואז כל הדברים האלה אנחנו רוצים עכשיו לקמת ולקבל במדויק מהם הפונקציות האלה, אבל התובנה הזאת קיימת לנו בראש, ואנחנו נראה שזה אכן עובד כך. הסקלת האורך הזאת היא, זה בערך אינטואיטיבית הסקלה של האורך פה. משהו כזה, כן, אנחנו נראה את זה בתוך, זה לא רק גאוס, זה לא גאוסיאן, כי ברמת היסוד זה גאוסיאן, אבל זה האורך שלך, ואת יכולה לראות, זה 1 חלקי אורך, ואת רואה כבר פה, אם זה 1 חלקי אורך, אז האורך זה H לחלק ל-M אורגה, וש-H הולך ל-0, אז האורך הזה הולך לכלום. זה באופן קלאסי, רמת היסוד, או הדבר הזה, האובי של זה, זה כלום, אם H בר הולך חזק ל-0. שזה ההתנהגות הקלאסית. אוקיי, אז אחרי ההקדמה הזאת, בואו נראה מה המשוואה, ונתחיל עם המתמטיקה. אז עכשיו יש לנו את המשוואה הזאת, אז אני רוצה, יש לי פה את הדלטה X בריבוע, אז דלטה X בריבוע, אז אני פשוט צריך להעביר את זה אגפים, נכון? את שורש H בר אני אעביר לפה, אז זה יהיה פרופורציונלי כמובן לדלטה Y בריבוע, ואז יש לי שורש H, אבל זה יעלה בריבוע, M אומגה, שווה לדבר הזה, X בריבוע מיד מהדבר הזה הוא כמובן שווה ל-H, Y בריבוע, M אומגה, ואז שאני מנציב בהמילטוניאן, אז אני לא רוצה לעשות את זה כי זה יותר מדי מלא, אבל אתם רואים פה מה שקורה, ה-M, לדוגמה, אם אני מחליף את זה בזה, אז ה-M הזאת פה, תצמצם את ה-M הזאת, H בר, יצמצם את ה-H בר בריבוע, ואני אשאר פה מהאיבר הראשון עם משהו שיש לו, שהוא יהיה H בר כפול אומגה. אז בואו ומיד תבינו למה. אבל אם עושים את התרגיל הפשוט הזה, מקבלים את המשוואה שאותה אנחנו נפתור. ואני גם מעביר אגפים. אני לוקח את זה לצד הזה ואת זה לצד הזה. אני מקבל את המשוואה ככה. דלטה Y בריבוע. פי אן, שזה האנרגיה הקינטית הזאת, אבל עכשיו כתובה עם Y. אז אתם רואים, יש לי נגזרת שנייה במרחב, ויש לי נגזרת שנייה ב-Y. זה היה סימן מינוס, אז זה עבר אגף. ואני רוצה לרשום את זה ככה, פלוס שתי E, N, לחלק ל-H בר אומגה, מינוס Y בריבוע, פי אן, שווה ל-0. זאת המשוואה. המשוואה הזאת זה משוואת שרנינגר הבלתי תלויה בזמן. אז אתם רואים, מה זה ה-Y בריבוע הזה? זה כמובן אנרגיה, אנרגיה פוטנציאלית. זה כמובן האנרגיה הקינטית שעברתי למשתנים חסרי ממדים. ופה יש לי את האנרגיה. למה? שוב, כי כשהכפלתי M אומגה לחלק ל-H, קיבלתי פה H בר אומגה. אז H בר אומגה, מה זה? זה סקלת האנרגיה שלי. H בר, יש לו יחידות של אנרגיה כפול זמן, כפול אומגה, כמובן, זה יחידות של אנרגיה, אבל כמובן הנוסחה הזאת גם צריכה להיות מוכרת לכם מהנוסחה המפורסמת של איינשטיין באפקט הפוטואלקטרי, אבל כאן לא מדובר בתדר של פוטון, אלא מדובר בתדר של נמנד הרמוני, שמן הסתם אנחנו נקרא לו בשם שדומה לפוטון, בשלב מאוחר יותר של החיים שלכם, פונון. כי אתם רואים שזה קצת דומה. אבל זה קשור לזה, אתם לא צריכים להבין, אבל אתם מבינים רק משיקולים של אנרגיה. ומה זה אומר?
שהאנרגיה הזאת, אנחנו מודדים אותם ביחידות של H בר אומגה. כמובן, מה שמעניין אותנו זה התלות ב-N, במספר קוונטי N, שאותו אנחנו נלך ונחקור. אז איך אנחנו פותרים משוואה כזאת? אז יש הרבה דרכים. אחת הדרכים הטובות ביותר זה, אוקיי, לשאול ספר או לשאול את מתמטיקה או ויקיפדיה. וזו שיטה טובה, אבל... מה זה? לגזור דפים. אוקיי. אפילו זקן כמוני לא זוכר במה מדובר, אבל... אז בואו נפתור את המשוואה. איך אנחנו פותרים את המשוואה? לשיטה שאנחנו נפתור את זה בכמה דרכים, אבל השיטה הראשונה זה שיטת טור חזקות. אתם בטח שמעתם על השיטה הזאת? פתרתם כאלה משוואות בעבר, אני מתאר לעצמי? מה זה? משוואה תרמית, יפה מאוד, אז נכון. אנחנו נקבל את פולינומי הרמית, אבל נקבל את זה בהקשר של מכניקה קוונטית, אז המשוואה הזאת באופן היסטורי נפתרה עוד לפני שמכניקה קוונטית צצה במאה ה-19 על ידי הרמית. אז אפשר כמובן להשתמש בפתרונות הידועים של הרמית, אבל אנחנו פשוט נפתור את זה ואולי נרוויח מזה, זה משהו, איך הרמית עשה את זה בפעם הראשונה, ואחרי זה אני אעשה את זה בשיטה שנייה, שהיא הרבה יותר מהירה ואלגנטית, אבל בואו נעבוד תחילה קשה, כדי שאולי תאריכו את השיטות האחרות. אז השלב הראשון של הפתרונות של הדברים האלה, זה שלב שאני קורא לו שלב של הסימפטוטיקה. כלומר, אני רוצה להסתכל על הבעיה הזאת ש-y גדול. זה יכול להיות y שווה פלוס אינסוף, או y הולך למינוס אינסוף, זה לא חשוב. וכשאני מסתכל על המשוואה הזאת, אז יש לי פה y בריבוע, ופה יש לי משהו. האנרגיה זה משהו שאני מחפש, אבל זה משהו קבוע. ולכן ב-y גדולים אני יכול להזניח את הדבר הזה. ואז אני יכול לכתוב את המשוואה, אני מתעלם מהאינדקס y, n, אחרי זה אני אחזיר את זה. y בריבוע, phi, שווה לבערך ל-0, ש-y גדול. עכשיו, כשאתה מסתכל על המשוואה הזאת, אז הפתרון הוא די פשוט. phi הולך כמו, זה הולך כמו, כי אני לא קובע מהו המקדם, זה לא מעניין אותי בשלב זה. אקספוננט במינוס או בפלוס, y בריבוע, לחלק ל-2. זה... הפתרון של המשוואה בגבול ש-y גדול. למה הכוונה? אם אני אגזור את זה פעמיים, מיד רואים מה יקרה. שאני גוזר את זה פעמיים, כמה איברים אני אקבל? שלושה. טוב, בוא נבדוק. שתיים. נגזרת של y, נגיד אם הפתרון של פלוס, זה מינוס y. אני לוקח פה את הפתרון עם הסימן מינוס. זה מינוס y. e במינוס y בריבוע לחלק ל-2, ונגזרת שנייה, זה e במינוס y בריבוע לחלק ל-2, וכשאני גוזר את זה, עוד פעם, אני אקבל y בריבוע, e במינוס y בריבוע לחלק ל-2. אז יש שתי איברים. אבל זה זניח, כי אני עובד ב-y גדול. ואז יש אחד. וזה שווה ל-y בריבוע כפול phi y. כי לקחתי phi y, בדוגמה שלנו, y בריבוע לחלק ל-2. ואתם רואים שזה מתקיים. לכן כוכבית מתקיימת, אבל שוב, זה מתקיים בגבול ש-y שואף לאינסוף, כי יש עוד איבר שאותו אני זורק לפח, כי הוא קטנשיק. כי אין לו את ה-y בריבוע הזה מונח פה. אוקיי, אז גילינו פה שתי פתרונות. אחד שעולה כמו פלוס y בריבוע, השני יורד כמו מינוס y בריבוע. אבל שני הפתרונות האלה, אחד מהם רק קביל, השני צריך לזרוק אותו לפח. וזה ברור למה, כי אם אני אקח את הפתרון עם פלוס y בריבוע, אז הוא מתפוצץ באינסוף.
ואז הוא לא מנורמל, וזה אומר שהסיכוי שלך למצוא את החלקיק בפלוס אינסוף הוא הכי גדול, הוא גדל אקספוניציאלית, זה לא סביר מבחינה פיזיקלית, לכן אנחנו זורקים אותו לפח, ולכן הפתרון ב-y גדול, אקספוננט מינוס y בריבוע לחלק ל-2, זה משהו מהצורה הזאת. בשלב זה, אני חוזר לשאלה, אתם תזכרו מה זה y. y זה x בריבוע לחלק לסקלת אורך שלי, שהייתה מקודם על הלוח, ובמובן הזה יש לנו התנהגות גאוסיאנית ב-y'ים גדולים, שנקבעת על פי הסקלה, ששוב, תזכרו, y זה x לחלק ליחידת אורך שהגדרתי מקודם, אז זה מתאר את הדעיכה, ואני כבר יודע משהו, אני יודע לדוגמה על הגראונד סטייג' שהוא סימטרי, אז אני יודע שפה הוא דועך בצורה כזאת, והריבוע הזה, אתם רואים ממה הוא נבע, הוא נבע מה-y בריבוע הזה, הוא פתר לי את המשוואה, זה נובע מזה שיש לי פוטנציאל שהוא ריבועי, ולכן יש לי את משהו גאוסיאני. לדוגמה, אם היה לי פוטנציאל כזה, אז איך הוא דועך? אם הוא מרובע? שהיה לנו על הלוח, כבר שכחתם? כזה דבר. זה דועך אקספוננציאלי, וזה הולך כמו y בריבוע, כי זה ממשיך ועולה. אוקיי, אז זו תכונה מסוימת של הפוטנציאל הזה. אוקיי, אז אני יודע משהו על האסימפטוטיקה, ואם אני יודע משהו על האסימפטוטיקה, אז אני עכשיו בונה את שיטת התורים. אז שלב ב' או שלב ג', לא יודע, שלב 0. זה ניחוש פתרון, ננחש טור, פתרון מסוג פאי וואי. עכשיו אתם מודים לי שאני לא סוחב איתי את כל ה-M אומגה H בר, אתם מבינים למה זה הרבה יותר נוח, יש לי רק משתנה Y, אבל שוב, זה בסך הכל X, ואני אגדיר איזושהי פונקציה U של Y, וזה רק הגדרה, ואני רוצה למצוא את ה-U של Y הזאת, יהיה לי יותר נוח למצוא משוואה דיפרנציאלית ל-U של Y. כאשר U של Y, מה אני מצפה? אני מצפה עדיין שבגבול, limit של Y לאינסוף, של פאי של Y, זה הולך לאפס. כלומר, במרחקים ארוכים, הפונקציה הזאת חייבת לדעוך, אז זה אומר של U של Y לא יכולה לעלות כמו E במינוס Y בריבוע לחלק, פלוס Y בריבוע לחלק ל-2, כי זה צריך לדוח. אז אני יודע משהו שאיזושהי מגבלה פיזיקלית על הפונקציה הזאת, רק כדי שהפונקציית גל הזאת אפשר לנרמל אותה. בשלב זה צריך להשתמש במשוואה הזאת כדי למצוא משוואה ל-U של Y. אז בואו נמצא את המשוואה ל-U של Y. פשוט אני צריך להציב את זה כאן, ואתם רואים מה אני צריך לעשות. אני צריך לגזור את פאי לפי y, והנגזרות של פאי לפי y ייתנו לי נגזרות של u של y, אבל כל מה שאני לא יעולה לאקספוננט הזה, הוא יישאר כמו שהוא, נכון? אז אני עוד מעט אעשה את זה, אבל כשאני אגזור פה, אני אקבל כל מיני נגזרות של u כפול האקספוננט הזה, וכאן יהיה לי גם את האקספוננט הזה, אז האקספוננט הזה בסופו של דבר ידעך, ואז אנחנו נשאר, יצטמצם, סליחה, אנחנו נשאר עם משוואה רק ל-U, בלי החלק הגאוסיאני הזה. אוקיי, אז בואו, צריך לעבוד קצת, אז תעשו במחברת שלכם, אני צריך את הנגזרת השנייה, אז בואו נמצא קודם את הנגזרת הראשונה. זה שווה ל-U-Tag. U-Tag זה U-Tag זה D ל-DY-U. פשוט הסימונים פה יותר קצרים. רק שנייה, מינוס Y-U, אז כשאני גוזר את האקספוננט הזה, אז יוצא לי מינוס Y, כי הנגזרת הפנימית של Y בריבוע לחלק ל-2, זה מינוס Y, כל זה E במינוס Y בריבוע לחלק ל-2. כן, שאלה. כי זה אמרנו כבר שבסוף היום, לדוגמה, יש לי פונקציות גל,
אני לוקח אותו ערך מוחלט בריבוע, ואני עושה עליה אינטגרל, לכתוב אותה בלשון y, dy. זה צריך לתת לי אחד. זה הסיכוי שלי למצוא את החלקיק אחד שהוא במרחב. ואם הפונקציה הזאת היא ב-y גדול, ב-y שואף לא סוף, הולכת לקבוע, אז האינטגרל הזה ייתן לי אינסוף. אז כל פונקציית גל שהיא מצב עצמי, חייבת לדאוך לאפס. וזה מה שכתבתי, limit y שואף לאינסוף של פי של y הולך לאפס. אחרת אתה לא יכול לנרמל. אוקיי, ועכשיו אני צריך לקחת את הנגזרת השנייה. פי של y. אז קודם אני אגזור מה שכתוב לי פה, זה נגזרת שנייה. מינוס u, מינוס y u. אוקיי, okay, e במינוס y בריבוע לחלק ל-2, ועכשיו אני צריך לקחת את הדבר הזה, פלוס y נגזרת מינוס y u, מינוס y, e במינוס y בריבוע לחלק ל-2. אז אתם רואים שפה לדוגמה יש לי y בריבוע, ופה יש לי y u tag, כמו שיש לי פה. אז אם אני מכנס את האיברים, מינוס 2 y u tag, מינוס u, שזה האיבר הזה, ויש לי איבר y בריבוע, מינוס y מינוס y, פלוס y בריבוע, כפול u, כל זה כפול e במינוס y בריבוע לחלק ל-2. כשאת המינוס הזה הכנסתי לתוך הזוגיים, אז בעצם כל הג'אנק הזה הוא מה שחשוב. ואז שאני מציב את זה במשוואה הראשית, א', אז עכשיו קיבלתי את הנגזרת השנייה, ששוב, מה זה היה? זה היה האנרגיה הקינטית שלי? אז אני מקבל, אני עכשיו מעתיק, זה האנרגיה הקינטית, הדבר הזה. מינוס U פלוס Y בריבוע U פלוס 2EN h בר אומגה, בסוף אני אעשה אותו, מינוס y בריבוע u, כל זה כפול האקספוננט, כל זה שווה ל-0, ולכן אני יכול לבטל את האקספוננט. אני מרוויח פה עוד משהו קטן, שהאיבר הזה ועם האיבר הזה הם מצטמצמים. לכן אני אחזור לכתיבה הרגילה, d ל-dy בריבוע u, שזה האיבר הזה, מינוס 2 y d ל-u dy, פלוס 2e מחלק ל-h בר מינוס 1, כפול u, כל זה שווה ל-0. השתיים הזה, אם אתם זוכרים, מאיפה הוא בא? השתיים הזה. השתיים הזה בא מהחצי של האנרגיה הקינטית והפוטנציאלית. זה EN. אם רוצים לדייק. ולמשוואה הזאת, אוקיי, לזאת קראתי א', אז עכשיו נקרא לה אלפא טילדה, ועכשיו אני אקרא לזאת א', כי המשוואות האלה הן שקולות לחלוטין. בשלב זה לא עשיתי שום דבר, פשוט העברתי את הבעיה מפאי למשהו שקוראים לו U. קצת השגתי כי נפטרתי מה בעצם האסטרטגיה פה, אני יודע מה קורה ב-Y'ים גדולים. עכשיו כתבתי משוואה ל-U של Y, שהוא בעצם צריך לתאר לכל ה-Y'ים, אז אני יודע שבמיוחד אני יכול לחשוב על U של Y כמה שקורה ב-Y'ים הקטנים. אז אני אפתח אותו עכשיו לטור, טיילור,
והטור הזה, אני מקווה שהוא יתכנס ונראה מה קורה. לא, סליחה, זה משוואה 3 משום מה ברשימות שלי. אז עכשיו אנחנו מגיעים לשלב הבא הזה, אני קורא לו שלב הטור. אז קודם כל, אנחנו חייבים להשתמש במה שלימדת אתכם, אז בואו נפתור רק את בואו נחפש רק את הפתרונות הזוגיים. פתרונות זוגיים. זה אומר ש-U של Y שווה ל-U של מינוס Y. למה אני פותר את הפתרונות הזוגיים? כי אני עצלן, אתם תפתרו בבית את האי-זוגיים. זה אומר שאני מחפש, אני יודע לדוגמה שרמת היסוד, אני כבר יודע שזה גאוסיאן, ואני מתאר לעצמי שזה משהו כזה, וזה פונקציה זוגית. רמת היסוד אני מחפש אותה. אחרי זה יש רמה ראשונה, שאמרנו שהיא אי-זוגית, ואחרי זה יש רמה שנייה שהיא זוגית, אז אני מחפש רק את רמת יסוד ושתי רמות מעליה וכו' וכו' וכו'. זה כדי להעמיד קצת באלגברה שעומדת לרשותנו. אז אני מחפש פתרונות מהסוג הזה. מה זה שיטת הטור? אז אם זה פונקציה זוגית, אז אני יכול לכתוב U של Y כסכום S שווה ל-0 עד אינסוף באופן עקרוני. A, אני רוצה לכתוב את זה S, Y בחזקת 2S. למה זה 2S? כי זה פונקציה זוגית, ולכן הפיתוח הוא ב-Y בריבוע. ומה זה הפיתוח הזה? זה איזשהו פיתוח לטור. אתם רוצים לחשוב על זה כטור טיילור, שהוא בתקווה שהוא מתכנס. והמקדמים האלה, אני לא יודע מה הם, אותם אני מחפש. אם אני אדע את המקדמים האלה, פתרתי את הבעיה, ואם אני אדע עוד דבר אחד שהוא, מה אני לא יודע? את המקדמים האלה אני לא יודע, ומה עוד? ואת האנרגיה. שתי אלה ביחד, פתרתי את הבעיה, וזה לאן שאנחנו חותרים למצוא את המקדמים האלה. אוקיי, בשביל למצוא את המקדמים האלה, לצערנו צריך לעבוד טיפה. אנחנו משתמשים כמובן במשוואה עבור U. זה משוואה שסימנתי אותה 3 בצורה שרירותית, כי אני לא זוכר 2. אבל whatever. 2 זה איפשהו ברשימות שלי. אז מה אני צריך לעשות? יש לי את הטור הזה, ואוקיי. אנחנו צריכים למצוא את הנגזרת השנייה, אנחנו צריכים למצוא את הנגזרת הראשונה. זה כמובן נובע מכך שבמשוואה המקורית הייתה נגזרת שנייה של האנרגיה הקינטית בסופו של דבר, מן הסתם, יהיה פה גם נגזרת שנייה, וזה מה שמצאנו. אז בואו נחפש את המשוואה 4, זה פשוט נגדיר מה זה du ל-dy. עכשיו אני משתמש בהגדרה שלי. זה שווה לסכום s שווה ל-0 עד אינסוף, AS כפול 2S כפול Y בחזקת 2S מינוס 1. ומה זה DU ל-DY בריבוע? זה גם קל לגזור. אני לוקח S שווה ל-0 עד אינסוף, AS כפול 2S כפול 2S מינוס 1 כפול Y בחזקת 2S מינוס 2. כי כל פעם שאני גוזר Y באיזושהי חזקה, אני מוריד את ה-1 כרגיל. ואז יש לנו את שתי המשוואות האלה, שנקרא להם 4 ו-5. עכשיו אנחנו צריכים להציב את 4 ו-5 ב-3. אז אני לוקח את שתי הדברים האלה ומציב אותם פה, ואני אקבל, אוקיי, אני אקבל קצת בלגן, אבל זה לא יהיה סוף העולם. אז הנגזרת השנייה, אני מתחיל פה, הנגזרת השנייה, אוקיי, זה כתוב לי פה על הלוח, סכום S שווה ל-0 עד אינסוף, AS, 2S, 2S מינוס 1, Y בחזקת 2S מינוס 2. זה הנגזרת השנייה. עכשיו אני צריך מינוס 2 כפול Y נגזרת. ופה יש משהו כזה קטן שעושה אותנו קצת שמחים, כי כאן יש מינוס 1, אבל אני צריך להכפיל את זה ב-Y. כשאני אכפיל את זה ב-Y, שוב, ה-Y הזה,
אז המינוס 1 הזה ילך לאבדון, ואז יש לי 2, סכום S שווה ל-0 עד אינסוף, AS, 2S, זה ה-2S הזה, Y בחזקת 2S. אם אתם רוצים, תסמרו, זה Y כפול U tag, זה U tagיים. עכשיו יש לי עוד איבר... בסכום הראשון, ה-S צריך ללכת מ-2? S שווה 0 זה בסדר, ייתן לך 0. כי ה-S המקדם פה הוא 0. Y במינוס 2, זה יצטמצם כי ה-S הוא יותר חזק, הוא הולך ל-0. אבל עוד מעט נדבר על משהו שקצת קשור לשאלה שלך. פלוס, אוקיי, 2EN. לחלק ל-H בר אומגה, מינוס 1, סכום, ופה יש לי את U, אז אני פשוט מציב את הסכום, S שווה ל-0 עד אינסוף, AS, Y בחזקת 2S שווה כל זה ל-0. זה פשוט U. יש פה איברים שאני אוהב אותם, אני אוהב את כולם, אבל פה יש לי Y בחזקת 2S, פה Y בחזקת 2S, וזה קצת יוצא דופן. אני מעוניין להביא אותו לאותו סוג של ביטוי כמו פה. אז בשביל זה יש טריק קטן, שאולי ראיתם ואולי לא ראיתם. אז בואו נסתכל רק על האיבר הזה. זה סכום על AS, 2S, 2S במינוס 1, Y, 2S במינוס 2, S שווה ל-0, עד אינסוף. אנחנו נגדיר משתנה חדש, ככה, K פלוס 1, רגע, K פלוס 1 שווה ל-S. זה אומר שאני מחליף את ה-label, את הסימון, את המותג, יש לכם חלב שמוכרים במכולת עד תאריך מסוים, עכשיו נשנה לו את התאריך. זה לא בדיוק אותו דבר, כי אני לא עושה שום דבר, אני רק מחליף משתנים. הסכום ש-S שווה ל-0, ש-K שווה ל-0, מכאן נובע S שווה ל-1. אז אני יכול לכתוב את זה בצורה הבאה. אז אני אכתוב את זה סכום על K, K שווה ל-0, עדיין זה בסדר. פה S שווה ל-K, S שווה K פלוס 1, כן? אז זה שווה ל-A, K פלוס 1. אתם רואים מה קורה פה? כשאני מכניס S, K פלוס 1, אז זה 2K פלוס 2. זה מה שבאמת רציתי, זה יהיה פה 2K. 2K פלוס 2. זה ה-2S הזה, ואז 2K פלוס 2 פחות 1 זה 2K פלוס 1. K מינוס 1 זה, הנקודה היא שאת הטור הזה אני יכול להתחיל עכשיו מ-1. את S אני יכול להתחיל מ-1. כי S שווה ל-0 הוא חסר, ואז ש-S שווה 1, K שווה ל-0, זה מה שכתבתי פה. אז האיבר הראשון לא מעלה ולא מוריד, וזה בדיוק קשור לשאלה שהגברת פה שאלה מקודם. עכשיו מה אני אעשה? אני פשוט אכתוב את זה, אני חוזר לאינדקס המקורי שלי, ל-S, כי מותר לי לעשות את זה. אז יש לי פה 2 בחוץ, זה ה-2 הזה. AS פלוס 1, S פלוס 1, 2S פלוס 1, Y בחזקת 2S. מותר לי לעשות את זה כי ה-S כמו ה-K זה רק אינדקס שאני סופר אותו, כל המספרים אפשריים, ואז אני מקבל את הדבר הזה. זה היה איזשהו משהו בצד, אולי צריך לכתוב את זה פה עכשיו כי זה אולי יהיה ארוך. אז עכשיו הצלחתי לבטא את הדבר הזה, אבל עכשיו במקום y בחזקת 2s מינוס 2, מופיע לי y בחזקת 2s.
ולכן אני יכול לסכם את כל הדבר הזה בצורה הבאה. אני יכול לסכם סכום S שווה ל-0 עד אינסוף. 2 כפול S פלוס 1, זה הדבר הזה. כפול 2S פלוס 1. כפול AS פלוס 1, שזה הדבר הזה. ועכשיו יש לי את כל שני האיברים האלה, מינוס 2, איך אני רוצה לחשוב את זה, פלוס, אז אני אתחיל באיבר הזה, 2E לחלק ל-H בר אומגה, זה זה. מינוס 1, זה זה. עכשיו יש לי את זה, שזה מינוס 4S. כל זה כפול מה? Y, AS, וכל זה כפול Y בחזקת 2S, כל זה שווה ל-0. עכשיו אני מסתכל על הביטוי הזה, ומה אני צריך להגיד? הוא שווה ל-0, אני אמרתי את זה, אבל הנקודה החשובה, הוא שווה ל-0 לכל Y שאני ארצה. אוקיי, בגלל שהוא שווה, כן, אתה צודק. אני לא רוצה לעשות את זה. אתה בוחר, ברור שכל Y שאתה תבחר, זה חייב להתקיים, ולכן זה ברור שלכל מה שכתוב פה בפנים צריך להתאפס. זה לא אומר שמה שאתה אומר זה לא נכון. כן. לא, זה מה שהסברתי פה, שהטור מ-S מ-0 עד אינסוף, יש פה איבר 2S. אז אני יכול להחליף את הטור הזה בשלב ראשוני ב-S שווה ל-1. כן. כן, כי אתה רואה Y בחזקת 2S. 2 הזה, ה-2 הזה זה אומר שזה זוגי. ואם אתה רוצה אי זוגי, אז אוקיי, אתה יודע מה לעשות באופן עקרוני. אז כל הביטוי הזה שמופיע פה בפנים צריך לתת לנו 0. אז מכיוון שמשוואה אינה תקפה לכל Y, אז אני מקבל את הביטוי, כל זה שווה ל-0, ואז מה אני מקבל? אני מקבל, יש לי קשר בין AS פלוס 1, זה האיבר הזה, הוא פרופורציונלי ל-AS, ועכשיו אני רק צריך להעתיק ולכתוב את כל המקדמים, AN, H בר, אומגה, מינוס 1, מינוס 4S, שזה המקדם הזה, ואני צריך לחלק את זה בכל הג'אנק הזה, 2 כפול S פלוס 1, 2S פלוס 1. לכאורה, בהינתן, נגיד שאני יודע את האנרגיה איכשהו, במינוס, כן. אז בואו נכתוב את זה פלוס פלוס ומינוס. מינוס, כי עברתי אגפים כדי להוריד. נקרא למשוואה הזאת. למשוואה הזאת יש שם כמובן, וזה משוואת ריקורסיה. ולמה היא טובה? נניח שיש לי את A0. מכאן אני יכול לקבל את A1. את A0 זה המקדם של האיבר Y בחזקת 0. אתם רואים? A0 כפול Y בחזקת 0. זה קבוע. אם אני יודע אותו, אני מקבל מיד את A1, לפי הנוסחה הזאת, אני פשוט יציב S, אם אני יודע את האנרגיה, זה שווה למינוס 2E, EN, H בר אומגה, פלוס 1, S שווה ל-0, לחלק ל-S שווה ל-0, לחלק ל-2, A0. ואם אני יודע את A1, אני יכול לקבל, אז מ-A0 אני יכול לקבל את A1, ומ-A1 אני יכול לקבל את A2,
עד אינסוף. אני יכול לקבל באופן עקרוני את כל הקבועים חוץ מ-A0, אם אני יודע את האנרגיה. וממה נקבע E0? A0? לא, אין פה תנאי התחלה, זה משוואה שהיא בלתי תלויה בזמן מלכתחילה, ואם היא בלתי תלויה בזמן, אז אין לה התחלה. מהנרמול אני יכול לקבוע, את ה-A0, כי כשאני פותר באופן מתמטי את המשוואה הזאת, או את פונקציית הגל, בגלל שזו משוואה ליניארית, אני יכול לקבוע את U עד כדי איזשהו קבוע, כמו U, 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 ואותו דבר במשוואת שרדינגר המקורית, ולכן אני דורש שפונקציית הגל, ערך מוחלט בריבוע, אינטגרל עליה על כל המרחב, נותן לי 1, וזה קובע לי מה זה ה-A0 הזה. אז ה-A0, אני לא מודאג שאני לא יודע אותו, אני אחיה עם זה, ובסוף אני אצטרך לנרמל, והכל יהיה טוב, אז אוקיי, זה נראה שאם אני יודע מה זה EN, אז אני, אבל בינתיים אני לא יודע מה זה EN, פתרתי את הבעיה. החיים לא כל כך פשוטים, מהסיבה הבאה, הם לא כל כך מסובכים גם, אבל... אז השלב בא, שלב, נוסף פה פתרון שאני קורא לו שלב הקטיעה. אנחנו קיבלנו פה פתרון שנותן לי את המקדמים האלה בפיתוח. U של Y, זה פונקציה של AS, Y בחזקת 2S, סכום הכל ה-S'ים. בואו נראה מה קורה עבור S'ים גדולים. אז שוב, כמו שאמרנו קודם, U של Y שווה לסכום על AS, Y בחזקת 2S, S שווה ל-0 עד אינסוף. בואו נסתכל על היחס בין AS פלוס 1 לחלק ל-AS, ש-S גדול גדול מ-1. קודם, S שואף ל-1, אבל... Hey, כן, S שואף לאינסוף. לא ממש אינסוף, אבל S גדול. אז מה קורה? אני יכול להסתכל פה מה קורה. אני, ש-S מאוד גדול, יש לי איזושהי אנרגיה. האנרגיה הזאת היא לרמה מסוימת, היא סופית. S גדול, אז הדבר הזה שולט. מה שולט למטה? יש לי פה S כפול S, S בריבוע, 2 כפול 2, זה עם ה-4. ולכן בגבול זה הולך ל-1 חלקי S. כלומר, S לחלק ל-S בריבוע. אוקיי, זה הולך ודועך, כלומר, המקדמים האלה ב-S'ים גדולים, הם הולכים ונעשים יותר קטנים, זה נראה טוב, אבל אנחנו נסתכל עכשיו על פונקציה, E בחזקת Y בריבוע. עוד מעט תבינו למה אני מסתכל על E בחזקת Y בריבוע. זה אני יודע מה הפיתוח שלה לטור טיילור, N שווה ל-0 עד אינסוף, או אם אתם רוצים S שווה ל-0 עד אינסוף. y בריבוע בחזקת n לחלק ל-n עצרת. אם את זה אני אכתוב כאיזשהו a, כתבתי את זה עם n, טוב נכתוב את זה עם n, עם איזשהו an tilde y בחזקת 2n, ואם אני לוקח a n פלוס 1 לחלק ל-an, מה אני מקבל? אז אני רואה פה את ה-n עצרת, אז זה יהיה n פלוס 1 עצרת. כן, למעלה עשיתי, למטה לא. n עצרת, זה הולך ל-1 חלקי n. זה אותו דבר כמו 1 חלקי s הזה. מה שזה אומר, שהטור של e בחזקת y בריבוע, הוא מתנהג דומה מאוד לטור שקיבלנו. או במילים אחרות, הטור הזה, הוא לא מתכנס יפה, הוא לא הולך לאיזשהו קברוע, הוא לא הולך לשום דבר, הוא הולך ל-E בחזקת Y בריבוע. זה מפתיע או לא מפתיע? מה קרה פה בעצם? מפתיע? לא, לא, זה דרישה. יש דרישה ויש הפתעה. למה זה לא מפתיע? מה קרה פה בסך הכל? היה לנו פתרונות. לא מפתיע שחושבים על זה קצת, אוקיי.
אמרנו בהתחלת השיעור, פאי של y, יש לנו שתי פתרונות ב-y גדולים. y בריבוע, e במינוס y בריבוע לחלק ל-2. את זה פסלנו. אמרנו שפיזיקלית זה לא אפשרי, אבל לא אמרנו מתמטיק זה בלתי אפשרי. מתמטית זה היה פתרון ב-y גדולים. בחרנו את הדבר הזה. ואז אמרנו, אוקיי, אני אכתוב פאי של y, u של y, e במינוס y בריבוע לחלק ל-2. ואז מה גילינו? שה-u של y פחות או יותר מתנהג בגלל ה-y גדול כמו e בחזקת y בריבוע. זה למה יש פה y בריבוע, כפול e במינוס y בריבוע לחלק ל-2. אם לא נעשה משהו, זה כמובן כל זה לא נכון, שזה שווה מה שזרקנו בהתחלה. כלומר, בהתחלה הופיע לנו משהו שלא היה סימפטי, אמרנו נזרוק אותו לפח, ואז הוא צץ וחי דרך הטור האינסופי הזה. אז שוב, זה בלתי אפשרי כמובן. אז עכשיו אני צריך למצוא דרך לטפל בבעיית ההתבדרות הזאת של הטור. זה שוב, זה תנאי שפה. אני יודע שהפתרון שלי בוויים גדולים לא יכול לקיים את הדברים האלה, ולכן אני צריך לעשות משהו. בדיוק, בדיוק. אז מכאן אנחנו גם יודעים עוד משהו שלא פתרנו את הבעיה, כי כמו שהוא אמר כאן, אנחנו לא יודעים עדיין מה האנרגיה, אבל זה מביא תנאי על האנרגיה, שהתנאי הזה הוא זה שימנע את ההתבדרות של הטור, וזה ייתן לנו את הקוונטיזציה של האנרגיה. כמו שהוא אמר. פחות או יותר. אני הרחבתי קצת. אז מה עלינו לעשות? עלינו לקטוע את הטור. למנוע את ההתבדרות הלא פיזיקלית הזאת. אז עלינו לקטוע את הטור כך שקיים איזשהו S יהיה תלוי מהי רמת האנרגיה הספציפית. לכל מספר קוונטי N יהיה איזשהו S אחר. אבל קיים איזשהו S. 5,000 או 7,000 או 20 מיליון, זה לא מעניין אותי ברגע, שעבורו AS שווה ל-0. ואם נקרא לזה, קיים איזשהו S פריים, ואז AS פריים פלוס, כוכבית פלוס 1, הוא גם שווה ל-0. את זה אתם מבינים ישר מהמשוואת ריקורסיה, כי הייתה ליניארית. אם אתה יודע, המשוואת ריקורסיה הייתה כזאת שהיא קישרה בין AS פלוס 1 ל-AS. אז אם 1 באיזשהו שלב הוא 0, אז כל הבאים בתור הם 0. ואז יש לנו את הטור הזה, ואז הטור הזה הוא לא אינסופי, שזה גם דבר טוב, הוא טור סופי. שהוא נקטע איפשהו באיזשהו מספר סופי, ומה זה אומר? במקום שיש לנו טור אינסופי, יש לנו פה פולינום. הפולינום הזה קשור לפונקציה תרמית שהזכירו לנו קודם, זה הפונקציה תרמית בעצם. זה מה שהרמית עשה בחיים שלו. וגם הסימפטוטית זה יהיה כמו h של מינוס 2 בריבוע חלקי 2, כי הפולינום זה נהיה במחקר. כאן יש נקודה טיפה יותר עדינה, שבהתחלה אמרתי, בדקתי, אז אוקיי, זה בצד, לא צריך שזה יהיה בווידאו. אוקיי, אבל אם אתה מתעקש, בהתחלה אמרתי, יש לך פתרונות מהסוג הזה. אתה יכול לבדוק שאם אתה מכפיל אותם ב-y בחזקת r, עדיין זה תקף. כי כשאתה תגזור את זה, אז יופיע זה, ואז זה יהיה בסדר. כלומר, שאני אמרתי, אסימפטוטית זה דועך אקספוננציאלית, מה שהתכוונתי, שזה מספר ממש מעט קטן, לא התייחסתי למקדם הזה, אבל הוא קיים. לא, זה משנה שזה, אסימפטוטית זה בערך אותו דבר. זה בערך אותו דבר, אבל כל מה שאני אומר, שאם אתה פותר את המשוואת שרדינגר המקורית, אתה יכול לעשות אותו דבר אם יהיו באיזושהי חזקת R. והמסקנות על הדבר הזה יהיו אותו דבר. אתה תזרוק שתי איברים, זה בדיוק אותו דבר. לא נכנסתי לזה כדי לא לסבך, אבל פה זה עולה. אוקיי, אז בואו נקטע תורים. זה טוב. תורים אינסופיים. הופכים לסופיים. אז בואו נסתכל אחורנית במחברות שלנו. אז זה היה, אתם לא צריכים להעתיק, זה משוואה שהייתה בית. ES פלוס 1 זה 4S פלוס 1.
מינוס 2E לחלק ל-H בר אומגה AS לחלק ל-2 S פלוס 1 2S פלוס 1. זה היה, אז אתם לא צריכים להעתיק משוואה ב', זה משוואת הריקורסיה שהייתה. לצערי אני צריך להעתיק אותה שוב. ואיך אני אגרום לאיזשהו AS פלוס 1 להיות 0? אני אדרוש לשמה שלמעלה שקיים איזשהו S שהוא מקיים את הדבר הזה, שהדבר הזה מתאפס. עבור, זה חייב להתאפס. עבור איזשהו S, זה לא אומר שהוא מטפס תמיד, הוא מטפס עבור איזשהו S, ואז עבור ה-S הזה זה יקבע לי איזשהו מספר קוונטי. מפה אתם מבינים מאיפה מתמטית לפחות באה הקוונטיזציה, הוא בא מדרישת הקטיעה של הטור, מהעובדה שיש לך טור, אז הטור אתה מסכם על מספרים שלמים. ולכן S מלכתחילה הוא שלם, ולכן האנרגיה תבוטה באמצעות מספר שלם. לפחות מתמטית זה נכון. כלומר, ישנו מספר קוונטי M, מספר קוונטי R, ש-R הזה הוא אותו דבר כמו ה-S-star בעצם, שהוא שלם. R שווה ל-0, 1, 2. כל המספרים, R יכול להיות כל אחד מהמספרים, מתאים לכל... S, שזה יהיה האינדקס של רמת האנרגיה בעצם, ו-ER, אז זה המספר קוונטי. איך קראתי לו מקודם? קראתי לו N. למה אני קורא לו R? כי זה רק לזוגיים. אבל ה-R הזה וה-N הזה, זה יהיה אותו דבר בסופו של דבר. זה רק לזוגיים, אני קורא לו לשלב ראשונם. R, ו-R הוא מספר שלם, למרות שעל פי רוב R הוא לא מספר שלם. אז אתם רואים מפה, קודם כל, אתם רואים זה מספר חסר ממדים, E לחלק ל-H בר אומגה זה גם חסר ממדים, אז אני רושם את זה ככה, H בר אומגה, 2R פלוס חצי. וזה הכלל הקוונטיזציה של האוסילטור ההרמוני עבור הרמות הזוגיות. אז זה כלל הקוונטיזציה. עבור מצבים עצמיים זוגיים. החצי הזה כן, שיהיה רק לברור, כי החצי הזה תמיד מופיע, יש לו משמעות פיזיקלית, החצי מופיע בלה ל-1 לחלק ל-2, 2R זה 4S, אני מחלק את זה ב-2 ומעביר אגפים, כן. אם היינו מחכים למנחשים AS, Y בחזקת S, לא היינו מקבלים את שניהם? גם הסוגים וגם AS? זה היה קצת יותר מבולגן, אבל... לא עשיתי את זה בזמן האחרון, אבל אני לא זוכר, אבל כן, באופן עקרוני אפשר, אבל זה היה נורא מסתבך, אני לא חושב שזה כדאי. וזה רק מטעמי נוחיות ההכוונה? כן, זה יותר נוח. אחרת זה יהיה... זה יהיה בלגן. אם אתה רץ גם על R, מה הקשר של S פה? אתה חפש מתי S... אז תראה מה קורה, עכשיו אתה צריך לבוא הפוך, יש לך E, עכשיו בוא נקבע את R. לדוגמה R, נתחיל ברמה הכי פשוטה, R שווה ל-0. כן, אז בוא נעשה את זה דרך דוגמה. לדוגמה, ותגיד לי אחר כך אם זה אני עונה לך לשאלה. עכשיו אתה צריך לבוא הפוך, תמיד אחרי שפותרים בעיה, אתה בא בסוף הפתרון והולך הכל אחורה, כן? אז לדוגמה R שווה ל-0, זה רמת יסוד. האנרגיה של רמת היסוד הזאת זה חצי H בר אומגה. האנרגיה הזאת קודם כל היא יותר גבוהה מהאנרגיית רמת היסוד של האוסילטור הקלאסי.
מה האנרגיית היסוד של רמת האוסילטור הקלאסי, ש-V של X זה חצי M אומגה בריבוע, X בריבוע, זה 0. אז הנקודה היא שזה גדול מ-0, שזה שווה E ground state קלאסי. וזה נובע מעקרוני הוודאות, שיש לך את הפוטנציאל, אתה לא יכול להיות בדיוק במינימום של הפוטנציאל, כי אם תהיה במינימום של הפוטנציאל, אז יהיה לך אי ודאות בטנה, זה אומר שיהיה לך אנרגיה קינטית אדירה, ולכן החלקיק עושה איזושהי פשרה, הוא יותר מפוזר במרחב, והאנרגיה שלו היא לא אינסופית, אבל זה אומר שהאנרגיה שלו גם לא אפס. אז התנודה הזאת של רמת היסוד, אתה לא יכול לרדת מתחת למשהו מסוים, זה אפקט קוונטי. כשאתם רואים את זה ש-H בר שווה לאפס, כמובן זה לא קיים. אז אם במקרה הזה יש לי E של R, כמו שאמרנו עכשיו, זה H בר אומגה לחלק לשתיים, אז בואו נציב את זה פה, ונסתכל מה זה A1. אז אני פשוט שווה A1, אז אני עובד עם S שווה ל-0. כן? אני מציב פה S שווה ל-0, זה A1. זה 4 כפול 0, זה קל, אני יודע את זה, פלוס 1, מינוס 2, זה הנוסחה הזאת, H בר אומגה לחלק ל-2, לחלק ל-H בר אומגה. לחלק ל-2 כפול 1, כפול 1, לחלק ל-2. אבל מה זה? זה 4 כפול 0, זה 0, זה 1 מינוס 1 בקיצור, לחלק ל-2 שווה ל-0. אתה רואה? עכשיו, אם היית לוקח פה במקום R שווה 1, היית לוקח R שווה, סליחה, במקום R שווה 0, היית לוקח R שווה 1, היית מקבל לא רק את A0, היית מקבל את A0 ו-A1, אבל לא היית מקבל כבר את A2. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אז הרמית בא והציב את זה בנוסחאות האלה, ואז הוא מקבל פולינומים. שהפולינום הכי פשוט זה רמת היסוד. זה פשוט ש-U של Y, אז מה זה U של Y במקרה הזה? זה פשוט A0 וזהו. כל הטור, כל שאר המקדמים הלכו לפח. ומה זה אומר לנו סוף כל סוף על פונקציית הגל ברמת היסוד? איך היא נראית? תזכרו, מה היה הפתרון? פאי של y היה שווה u של y כפול מה? אקספוננט במינוס y בריבוע לחלק לשתיים. עכשיו, u של y זה קבוע. אוקיי, קבוע צריך לקבוע מתנאי נורמליזציה, זה לעשות אינטגרל, צריך קצת לעבוד עוד. אבל זה רק אומר שזה הדבר הזה, ואז הפתרון של מצב היסוד זה משהו כזה. והוא חודר גאוסיאנית, ובכל מקום הוא גאוסיאן, אז זה הכי פשוט, רמת היסוד הזה אין לה תנודות, אין לה זה, וזה פונקציה גאוסיאנית, שזה פונקציה מאוד פשוטה כמובן. אז פה מצאנו את מצב היסוד, של האוסילטור הרמוני. R שווה 1, מה האנרגיה ש-ER שווה 1? מחקתי את זה, אבל זה היה 5 חצאים H בר אומגה. ואז במקרה הזה קל מאוד למצוא את U של Y. אני לא עושה את זה, אבל זה אותו דבר. תעשו את זה בבית, תציבו פה 5 חצאים, ואז יהיה לכם A1 ו-A... ו-A2 כבר יהיה שווה ל-0, אז יהיה לנו רק שני איברים, וזה יהיה שווה ל-A0 קבוע, שנקבל מנרמול. אחד, מן הסתם אחד, כי זה הגדרה של A0, מינוס 2 כפול Y בריבוע, וה-2 הזה מקבלים מהריקורסיה. מצאו מינוס 1. ריקורסיה.
זה עד כדי קבוע, זה פולינום הרמית עבור האינדקס R שווה 1. ואיך פונקציית הגל תיראה? אז היא תיראה משהו מהצורה הזאת. אם זה הפוטנציאל, זה לדוגמה, זה תלוי בסימן של A0, אבל זה יראה, יהיה לה שתי אפסים. אז זה יראה, כן, משהו כזה. זה הולך כמו גאוסיאן. אז יש לה שתי אפסים בנקודות האלה והאלה, שמתאים ל-Y שווה לפלוס חצי ומינוס חצי, ולכן המקדם יכול להיות או חיובי או שלילי. אני יכול להפוך את זה כמובן, כי זה רק המקדם. המקדם הוא פאזה, זה לא חשוב. ואז אתם רואים שהוא יותר מפותל. אם הוא יותר מפותל, זה אומר שיש לו יותר אנרגיה קינטית. מה אני מצפה? כי הנגזרת השנייה, זה המדד של האנרגיה הקינטית, ויש לו גם יותר אנרגיה פוטנציאלית בהשוואה למצב היסוד. למה? כי הוא חודר יותר עמוק לאזורים האסורים. אתם רואים פה את ה-Y בריבוע הזה, שלא קיים במצב היסוד, אז פה זה הולך כמו Y בריבוע, E במינוס Y בריבוע לחלק ל-2, זה אומר שהוא הולך לאזורים שבהם הפוטנציאל מאוד גבוה, ולכן תחשבו על האינטגרל, על הפוטנציאל, אז אתם תבינו שגם האנרגיה הקינטית שלו יותר גדולה מהמצב היסוד, וגם האנרגיה הפוטנציאלית שלו יותר גדולה. כמובן, כדי לעשות את זה, לא צריך להאמין לי, פשוט צריך לחשב את זה. לעשות את האינטגרלים ולראות שזה קורה. מה זה? לא, אני משווה בין רמת אנרגיה א', המצב הזה, האנרגיה שלו היה H בר אומגה לחלק ל-2. זה דוח, זה דוח. זה הולך לאפס. זה, הפוטנציאל עולה לאינסוף, אבל זה הולך לאיזשהו אפס שאני מצייר אותו פה. אתם מעדיפים לצייר את זה בנפרד. תתרגלו שמציירים את הפוטנציאל יחד עם הפונקציית גל. פאי R שווה 2, ככה. אוקיי, מה מקבלים עבור האיזוגים? אני לא אחזור על כל התרגיל הזה, עוד פעם כמובן. אבל מקבלים משהו דומה. עבור פתרונות איזוגיים. מקבלים שה-E כפונקציה של R, זה שוב מספר קוונטי, שתי R. כאן יש שלושה חצאים, H בר אומגה. R שווה ל-0 וכולי, עד אינסוף. אז זה שוב, זה תנאי קוונטיזציה לאנרגיה. אז עבור R שווה ל-0, האנרגיה כאן של המצב האיזוגי זה שלושה חצאים H בר אומגה. הרמה הזאת היא, אם אני עכשיו מסתכל גם על הפתרונות הזוגיים וגם האיזוגיים, מה אני רואה? הרמה הראשונה זה חצי H בר אומגה. זה היה פתרון זוגי. הרמה הראשונה המעוררת, שזאת הרמה הזאת, זה שלושה חצאים, H בר אומגה, זה פתרון אי זוגי. והבא בתור, שדיברנו עליו כבר, חמישה חצאים, H בר אומגה, פתרון זוגי. אתם מנחשים איך זה ממשיך? הבא בתור, שבעה חצאים, H בר אומגה, והוא כמובן אי זוגי. כלומר, הפרשי האנרגיה בין רמה לרמה, זה H בר אומגה. זה הולך עד אינסוף, בתנאי כמובן שהפוטנציאל הזה, זה הפוטנציאל, הולך לאינסוף. הפרש האנרגיה הזה, הוא קצת יוצא דופן לאפס, זה חצי H בר אומגה.
אז אנחנו רואים פה את הכבידות של רמות האנרגיה. בניגוד לחלקיק בקופסה, מה קרה לחלקיק בקופסה? היה הבדל, הפרשי האנרגיה לא היו קבועים, הם הלכו וזה הלך כמו N בריבוע, ואז פה הם קבועים. בניגוד לחלקיק בתוך המחסום הסופי, שם היה מצבים שהם קשורים בדידים, ומצבים שהם רצף. כאן כל המצבים הם מצבים בדידים, שבאופן מאוד נוח המרווח ביניהם הוא קבוע. אפשר לקבל את זה בדרך שאולי אתם מכירים, בדרך יותר פשוטה, באופן היסטורי, קיבלו את זה עוד לפני מכניקה קוונטית, איך? כן, אז בור זומנפלד מקבל אותו הפרשי אנרגיה, H בר אומגה, חוץ מה-H בר, חוץ מהחצי הזה, כן. כי מכניקה קוונטית היא פיזיקלית. מה זאת אומרת? מה השאלה? יודעים שבאנרגיות גבוהות הכל רציף. אה, אוקיי, זאת שאלה מצוינת. זה, השאלה הזאת היא טובה, אבל תחשוב שאתה מצליח מודד משהו, שזה נגיד אני, שאני גבוה. ואז אתה מודד את עצמך, זה נגיד משהו כמו, אני יודע, 1.85 מטר סנטימטר, לא חשוב. אבל נניח שאתה, יש לך קווינטות של המחקים האלה, ואתה לא יכול למדוד 185 סנטימטר, זה ה-H בר אומגה. אתה יכול למדוד את זה עד 10 במינוס 200 מטר. אז זה לא בדיוק 185, אבל אתה משווה בין האנרגיה הכוללת שלך להפרש האנרגיה. אז באנרגיות גבוהות, אז השאלה גדול ביחס למה, ולכן השאלה שלך היא טובה. כשאתה הוא באנרגיות גבוהות, הפרש האנרגיה, H בר אומגה, הוא קטן לעומת האנרגיה הכוללת שלך. במובן הזה זה זניח, כי אם זה E זה ג'אול, אבל לא, זה לא ג'אול, זה פלוס מינוס H בר אומגה, ונגיד אומגה זה 1, סתם אז H בר אומגה זה בג'אולים, זה 10 במינוס 34 ג'אול. אז אוקיי, תשיג לי מכשיר מדידה שיכול למדוד את זה, זה לגמרי לא רלוונטי. אז זו תשובה א', ברמות אנרגיה גבוהות זה חשוב, אבל לעומת זאת, אם אתה נמצא ברמות אנרגיה נמוכות, אז כמובן זה חשוב. יש עוד דבר, אז היכן הקוונטים, היכן הקלאסיקה, עכשיו נגיד בפונקציית הגל. אז איך ייראה עבור N, סליחה, R גדול גדול מאחד, וכרגע זה לא חשוב אם זה זוגי או אי זוגי, ועכשיו אני אצייר את פאי R, ערך מוחלט בריבוע. איך הוא ייראה? אני טוען שהוא ייראה, את זה אני אומר לכם, אבל אתה צריך לפתור ולקבל את הפולינום הרמית, את כל המקדמים האלה, כלומר, את הטור הזה U של Y, עכשיו הוא לא נקטע אחרי אחד או שתיים איברים, אלא יש לו המון איברים. ואם אתה תעשה את זה ותראה את זה, לדוגמה, ליבוף מראה ציורים כאלה יותר טוב ממה שאני הולך להראות לך, ואתה מסתכל על פאי אין ערך מוחלט בריבוע, אתה תראה ככה, אתה קודם כל חודר לאזורים אסורים, פה יש לך משהו כזה, זה אוסילציות מאוד מאוד מהירות, זה כמובן סימטרי, וזה הולך ככה. התמונה המסובכת הזאת עם האוסילציות האלה היא, אני טוען, תמונה קלאסית. באיזה מובן היא תמונה קלאסית? קודם כל, יש לך אוסילציות, אז אתה אומר, אוסילציות זה לא משהו קלאסי. אתה אומר, לא, זה ההפך. אבל צריך להבין שהאוסילציות האלה הן נעשות מאוד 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 קטנות באורכי הגל שלהם, ככה שבפועל, אם אתה לא יכול לבצע מדידות על שיעור של אפסילון, אתה לא יכול לראות אותם. כלומר, כל מדידה תמצא פה על משהו כזה. אז למה, ולכן מה שאני מסתכל עליו זה על המעטפת הזאת. אתה רואה ככה, זה הולך ככה וככה. החדירה פה היא גם במובן מסוים קצרה, אני יכול להסביר לך באיזה מובן במדויק. אז יש לי פה איזושהי מעטפת שנראית ככה. למה זה קלאסי? אפשר לדמות את זה לחלקי קלאסי. כן. אז אם אתה לוקח חלקי קלאסי והוא נע,
ואתה יודע מה הוא עושה, הוא נע במעגל, הוא נע הלוך ושוב בתוך הפוטנציאל, באזור הזה הוא איטי, האזורים האלה הוא איטי. כאן הוא מהיר. ולכן המעטפת הזאת, ואפשר לחשב את זה במדויק, כלומר, תחשוב על הרבה חלקיקים שיש להם אנרגיה E, מסוימת גבוהה, ותשאל ותמדוד אותם, איכן הם נמצאים, התפלגות אחידה, או תעשה ממוצע על הזמן, על חלקיק יחיד, רוב הזמן הוא יהיה פה או פה. וזה מתאים לפונקציית הגל שהיא כאן או כאן. מאוד ממוקמת באזורים האלה. אבל עדיין השאלה שלך תקפה. למה? אבל תקפה במובן מסוים. כי מה פתרנו פה? פתרנו משוואת השרדינגר הבלתי תלויה בזמן. כדי להשוות מכניקה קלאסית למכניקה קוונטית, אתה צריך מכניקה קלאסית במובן של ניוטון, יש פתרון שהוא תלוי בזמן. אז בשביל זה אתה צריך לפתור את משוואת שרדינגר התלויה בזמן, ולהסתכל איך אתה נע בתוך הפוטנציאל הזה, ולחשב mx dot time שווה מינוס, מינוס kx, זה יהיה נכון, בממוצע את זה אתה יודע בחוק ארנפסט. בקיצור, התשובה לשאלה שלך מורכבת מהרבה מאוד דברים. כאן ציינתי רק שלושה. אבל זה כמובן שאלה שתמיד צריכה להטריד אותנו. כן. עכשיו אני אתן לכם פשוט את כל הפתרון, וגם בשיעור הבא, אז אני מסכם לכם מה זה הפתרונות האלה. ונקבל את זה עוד פעם בשיעור הבא. אז עכשיו בואו נסכם לאחר נורמליזציה. לאחר נורמליזציה אומר שאנחנו לוקחים את פונקציית הגל, פאי אנים, שמצאנו, מעלים ערך מוחלט ועושים אינטגרל. אז אנשים עבדו קשה, אני לא נכנסתי לפרטים האלה. ואני חוזר לקואורדינטות הטבעיות שלי, כמעט. אוקיי, פאי אן של X שווה לככה, ל-CN, איזשהו קבוע שתלוי ב-N, 2N לחלק ל-2, אז שוב, N זה מספר קוונטי. מקודם היה לי R, כי דיברתי על זוגיים או על אי-זוגיים, הפתרון הזה הוא גם לזוגיים וגם לאי-זוגיים, זה לכל הפתרונות. HNY, הדבר הזה זה פולינום הרמית. שתלוי באינדקס N, שזה הפונקציות שמצאנו, את התורים האלה שמצאנו, היא במינוס Y בריבוע לחלק ל-2. ה-X ב-Y. כלומר, Y שווה M אומגה H בר X. הנרמול הוא ב-X, כן? אתה עושה פאי אין X, ערך מוחלט בריבוע DX, אינטגרל, זה ייתן לך אחד. ה-CNים זה M אומגה H בר פאי, N עצרת בחזקת חצי. ודוגמאות של פולינום הרמית זה H0, שהמספר הקוונטי N הוא 0, שזה מצב היסוד, זה 1. אז כמובן אני צריך להגדיר פה את הקבועים, כדי שיהיה משמעות לקבועים השניים, ל-CNים. H1 של Y, שזה הרמה האיזוגית, זה 2Y. אתם רואים שזה פונקציה איזוגית? פונקציית הגל, איך היא תיראה? כאן פונקציית הגל. זה פשוט גאוסיאן, כי זה קבוע. H2 של Y. 4Y בריבוע מינוס 2. זה גם היה על הלוח. לא היה 4, היה 2Y בריבוע מינוס 1 או משהו כזה, או 1 מינוס 2Y בריבוע. אבל זה אותו דבר.
ואם אתם רוצים פולינומים מסדר גבוה יותר, אתם תלכו למקורות שלכם ותמצאו אותם. לא צריך לזכור אותם, יש כל מיני פונקציות יוצרות, כלומר פונקציה שבהינתן הגאוסיאן הזה, מהגאוסיאן הזה אני יכול לקבל את הפולינומים על ידי פעולות של ריקורסיה, של גזירה, זה יהיה בתרגיל. גם לא צריך כמובן לזכור את זה, פשוט זה קיים הכל בספרים. מה שאני רוצה להגיד שבשלב זה פתרתם את האוסילטור ההרמוני, אתם יודעים את הערכים העצמיים, אתם יודעים את המצבים העצמיים. ולכן בשיעור הבא אנחנו נפתור את זה בדרך אחרת. אז רק לסיכומון, יש לנו דרך אחרת לצייר את זה, ככה. זה הציור שאתם צריכים להבין. וכולי. זה חצי H בר אומגה. זה שלושה חצאים H בר אומגה. וכולי. טוב, אז לכאורה פתרנו את האוסילטור ההרמוני, ואנחנו יודעים את הכל על פונקציית הגל והערכים העצמיים, אז אפשר להתקדם הלאה. אבל במציאות אנחנו עכשיו נתחיל לפתור את הבעיה עוד פעם מההתחלה, בשיטה שונה לחלוטין, ויש לכך מספר סיבות שהתבררו יותר מאוחר. השיטה שאנחנו נתחיל עכשיו, יש לה השלכות על הרבה דברים בפיזיקה, אז אוסילטור הרמוני, פתרון בשיטת דיראק, זה שיטה אלגבראית, שבו אנחנו, בפעם הראשונה אנחנו נקבל משהו שהוא חדש, זה, באנגלית אני אתן לכם את זה, annihilation, and creation operators, אופרטורי יצירה והשמדה, או אופרטורי סולם. אחת המטרות כאן היא להתחיל להוביל אתכם לאט לאט לאיזושהי הפשטה של מכניקה קוונטית. כלומר, עד היום ראיתם שאפשר להציג את הדברים באמצעות פונקציות גל, שעל פי רוב היו פונקציות גל מרחביות, לפעמים פונקציות גל בהצגת אתנה, אבל בעצם מכניקה קוונטית ניתנת להצגה הרבה יותר כללית, לדוגמה באמצעות פונקציות, באמצעות אופרטורים שהם פעולות כמו גזירה והכפלה על ידי מטריצות, שזה מכניקת הקוונטית שבזמנו פותחה על ידי הייזנברג באופן היסטורי. ובאופן יותר מופשט ניתן להציג כל בעיה במכניקה קוונטית במספר דרכים, שלכל כל דרך הצגה יש איזשהם יתרונות וחסרונות. והיתרון הגדול של השיטה הזאת היא יותר במה שאתם הולכים ללמוד. כלומר, אנחנו הולכים ליצור פה משהו ולהשמיד משהו, שעוד שלוש שנים אם תמשיכו ללמוד, תבינו שזה כמו ליצור פוטון או ליצור חלקיק. כלומר, עד היום אתם תמיד עובדים במערכות שבהם החלקיקים עצמם נשמרים. יש לך חלקיק, יש לו מסה, הוא נשמר. לא נוצר משהו, לדוגמה, בהתנגשות בשני חלקיקים. שני החלקיקים נכנסים, שניהם יוצאים. בעוד שבמציאות, אתם יודעים, בפיזיקה של אנרגיה גבוהות, אני יכול לקחת שני חלקיקים וייצא שלישי. אז זה אומר שמשהו מושמד ומשהו נוצר. ולכן האופרטורים האלה מלווים אתכם, וזה יכול להיות פוטון, פוטון נוסע והוא נבלע. עכשיו, זה כל זה אני מדבר כרגע בסיסמאות, אבל האלגברה של, או תחילת הדרך או הצעד הראשון לקראת משהו שאתם לא רואים, אז יש איזשהו הר, אתם לא רואים אותו, ואנחנו מתחילים קצת לטפס עליו על ידי פתרון בעיה שאתם מכירים וכבר פתרתם אותה, אבל זה אולי צעד ראשון בסולם. ולכן זה ראוי. הפתרון הזה גם הוא פשוט אסתטית מאוד מאוד יפה, לפחות בעיניי ובעיני רבים, כי להתעסק בכל התורים האלה
זה מסורבל. אז אפשר להימנע מזה, אז מה טוב. ולכן אנחנו נפתור את הכל בשיטה שאחרי שמתרגלים אליה, זה אולי דורש טיפה מאמץ, רואים שהיא הרבה יותר אלגנטית במובנים מסוימים, אם אכפת לכם מאלגנטיות. אז אני הולך פשוט להגדיר בשלב ראשון איזשהו אופרטורים מוזרים, שניים, שאני קורא להם אופרטורי סולם. ואני קורא להם A, עם הכובע הזה. הכובע הזה רק מסמן שזה לא איזשהו פרמטר או מספר, זה אופרטור. והוא ניתן על ידי הדבר הבא, אז זה רק הגדרה שעוד מעט תבינו למה זה כדאי לי לעשות כזה דבר. פלוס I, שניהם H בר אומגה, P. כאשר P ו-X, P זה אתנה, אז זה אופרטור אתנה, זה מינוס I, H, D ל-DX, ו-X זה האופרטור המיקום, זה פשוט X. בהצגה הרגילה שאתם מכירים, אבל אתם תראו אחרי זה שהדבר הזה הוא בעצם סוג של מטריצה. כאן אני מכפיל את ה-X ביחידות האלה, זה כבר היה. הסקאלה הזאת יש לה יחידות, כמו שהיה קודם, 1 חלקי אורך, ולכן כל הדבר הזה הוא חסר יחידות. ואותו דבר אתם תשכנעו את עצמכם ש-MH בר אומגה, שורש של זה, זה יחידות של, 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 של תנה, ולכן היחידות של A הם 1. זה אופרטור שאין לו יחידות. אופרטור טבעי, וכמו שבשיטת התורים, דבר ראשון שעשיתי, עברתי לבעיה ללא יחידות, במקום X עברתי Y, פה עשיתי איזושהי טרנספורמציה, אבל במקום לקואורדינטה, עשיתי טרנספורמציה משונה בשלב זה, לאופרטורים עצמם. אני גם מגדיר אופרטור שנקרא A דגר, הדגר הזה זה צלב, אבל לא, בכל זאת, אני... מותר בבר אילן או שאסור, אני לא יודע. ה-A דגר הזה, יש סיבה שזה דגר באופן מתמטי, זה ה-self-adjoint של זה, אנחנו נלמד בהמשך על המשמעות המתמטית, אבל בשלב זה בואו נחשוב על זה כעל אופרטור נוסף שקשור לדבר הזה, וזה, הוא מוגדר בצורה דומה, עם ה-X, אבל במקום הפלוס יש פה רק מינוס, זה כל ההבדל. זה צמוד הקומפלקסי של... צמוד ההרמיטי. צמוד ההרמיטי של... אבל... אנחנו נגדיר את הצמוד הארמיטי במכניקה קוונטית בהמשך, אבל זה מתמטיקה. בשלב זה אנחנו רק נסמן את זה בתור A ו-A דגר. אבל זה בהקשר של מכניקה קוונטית, זה קרוי הצמוד הארמיטי של אחד של השני. מה ברור מלכתחילה על האופרטורים הסופר מוזרים האלה? אתם רואים לדוגמה A, הוא ליניארי ב-X ו-I כפול P. אז ברור קודם כל שהאופרטור הזה הוא לא משוייך למדידה, פרסה, כי הוא מכיל בתוכו את ה-I הזה. כלומר, האופרטור הזה הוא לא הרמיטי, והערכים העצמיים שלו הם לא בהכרח ממשיים, אז הוא לא משוייך למדידה, הוא מתאר משהו אחר. מה הוא מתאר? כרגע זה נשגב מבינתכם, אבל אנחנו מבינים שזה לא כמו X ו-P, שהם אופרטורים ששייכים למדידת מיקום ותנה, A ו-A דגר זה משהו אחר, זה אופרטורים שעוזרים לנו במתמטיקה, ויש להם משמעות גם פיזיקלית, אבל כרגע היא נסתרת מאיתנו. אוקיי. עכשיו, הדבר הראשון שאני רוצה לעשות, מה המטרה שלי? המטרה היא, לדוגמה, למצוא את רמות האנרגיה ומצבים עצמיים של האוסילטור ההרמוני, כמו קודם. אז אנחנו רוצים להראות, נראה, זה טענה ש-H, שזה המילטוניאן שלנו, הוא שווה ל-H בר אומגה, A, A דגר,
מינוס חצי. את זה אני רוצה להוכיח. אתם רואים שמבחינת יחידות, היחידות של אופרטור האנרגיה זה H בר אומגה, זה יחידות של אנרגיה. וכמו שאמרתי קודם, A ו-A דגר הם חסרי יחידות, פה מופיע המינוס חצי. המינוס חצי, אתם אולי לא נופלים מהכיסא, כי זה קשור לחצי הזה של, של רמת היסוד, של זה כמו שנראה בהמשך, של, של, של הספקטרום. אז בואו נראה, אבל למה זה נכון? אז כדי לראות למה זה נכון, מה אני צריך לעשות? אני צריך לקחת את A ולהכפיל אותו ב-A דגר. אוקיי, אז מה זה A כפול A דגר? זה קל, כי אוקיי, יש לי את ההגדרות על הלוח, אז בואו פשוט נעתיק אותם, M אומגה 2H בר X עם השורש פלוס I P 2M H בר אומגה שורש כפול M אומגה 2H בר שורש X מינוס I P 2M H בר אומגה. אז פה התקתי עם ה-I עם הפלוס ופה עם ה-A דגר עם המינוס. עכשיו, כמה איברים יש פה? יש פה X כפול X, יש פה P כפול P, יש X כפול P ויש P כפול X. צריך לזכור שמדובר פה באופרטורים, הם לא חילופיים. כלומר, מה יש לנו פה? בטעות אתם יכולים לחשוב שזה איזשהו מספר, פלוס מספר, כפול מספר הראשון, פחות המספר הראשון, זה כמו, כמו נגיד C פלוס D כפול C מינוס D, זה C בריבוע מינוס D בריבוע, זה לא נכון, כי האופרטורים P ו-X, ו-X ו-P הם לא חילופיים. הקומוטטור שלהם הוא לא אפס, ולכן אני לא יכול להחליף אותם. אז קודם בואו נסתכל על האיברים האלה, זה M אומגה לחלק ל-2H כפול X בריבוע. יש לי I כפול מינוס I, זה פלוס 1, פלוס P בריבוע לחלק ל-2M H בר אומגה. עכשיו יש לנו X כפול P ו-P כפול X כפול כל מיני מקדמים, אבל את המקדמים אני יכול, הם כן חילופיים עם כל האופרטורים, אני יכול לסכם אותם בחוץ, אז אני יכול לכתוב M אומגה לחלק ל-2H בר, שזה המקדם הזה, כפול I 2M H בר אומגה, שורש, כפול X כפול P, אבל עכשיו יהיה לי אפילו עם המינוס פה, ופה יש לי P כפול X. עכשיו, רק שנייה. עכשיו אני רוצה לכתוב את זה בצירה קצת יותר יפה. אני רוצה לכתוב את זה 1 חלקי H בר אומגה. אני רוצה, אם אני מחלק פה ב-H בר אומגה, זה אומר שאני מכפיל פה באומגה, ומחלק באומגה, ואז יש לי H בר אומגה. ואז מה יש לי פה? ואותו דבר פה. אז פה יש לי P בריבוע לחלק ל-2M, פלוס M אומגה בריבוע X בריבוע לחלק ל-2. מה זה הדבר הזה? זה המלטוניאן, האנרגיה, אבל האופרטור המלטוניאן, האופרטור האנרגיה. ואז יש לי את כל הג'אנק הזה, אז פה יש לי אומגה ואומגה מצטמצם, פה יש לי המסה והמצה מצטמצמת, שורש H בר ושורש H בר נשאר, ופה יש לי פלוס I לחלק ל-2, שורש H בר, סליחה, H בר, וזה יחס החילוף P ו-X. אז להזכיר לכם מה זה יחס החילוף P ו-X, זה P כפול X מינוס X כפול P, זה מה שכתוב בשורה הקודמת, זה ההגדרה. אתם רואים שוב, מיחידות ל-P כפול X, יש להם אותם יחידות כמו H בר. לכן זה חסר יחידות, זה אנרגיה לחלק לסקלת אנרגיה, וזה P כפול X שיש לו יחידות של H בר.
כל מכפלה של פי של איקס, שהרמות אנרגיה הנמוכות, הגודל האופייני זה H בר. זה הסקאלה. אוקיי, עכשיו אנחנו צריכים להיזכר במשהו שהיה כבר. מה זה יחס החילוף? PX. אוקיי, זה מינוס I, H, D ל-DX, X, מינוס X, I, D ל-DX, כפול H בר. בקיצור, וכשאני גוזר את זה, זה צריך לגזור משהו, ואני מדמה פה פונקציה, שאני גוזר את זה, זה שווה למינוס I, H בר. אתם הייתם, אולי ראיתם XP, אבל כמובן ש... P, X, יחס החילוף, זה אותו דבר כמו מינוס XP, זה אותו דבר. ולכן אני מקבל ככה, שאני מקבל AA דגר, שווה ל-H, שזה המלטוניאן, שזה כל הג'אנק הזה, לחלק ל-H בר אומגה, פלוס, סליחה, I... כפול מינוס I, כפול H בר, זה פלוס חצי. אם שאלת אתה מאיפה בא החצי, בשיטה אלגברית רואים, זה בא מהשתיים הזה, אבל לא יודע אם זה תשובה. כן, השתיים הזה מגיע מהחצי שם. כן, כן, בסדר. לא, עכשיו אנחנו הוכחנו, לכן... זה מה שאנחנו הולכים להוכיח. עכשיו התחלתי ב-AA דגר, ואחרי קצת עבודה קיבלתי AA דגר שווה לדבר הזה. ולכן הוכחתי מה שכתוב שם, ש-H שווה ל-H בר אומגה, AA דגר, מינוס חצי. זה המלטוניאן שלי בכתיבה המוזרה הזאת. אפשר גם להגדיר את זה באופן יותר קלי, את ה-AA דגר שווה לכל... אם אתה שואל אותי אם אני יכול לפתור כל פוטנציאל, אז התשובה היא לא. AA דגר מוגדר בצורה הזאת, אתה יכול להגדיר כל מיני דברים כראות עיניך כמובן, אבל...